ברשות כבוד הרב, הקהל הנכבד, אנחנו נמצאים בפרשת ניצבים. הפרשה מתחילה במילים, אתם ניצבים היום כולכם לפני אדוני אלוהיכם. ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל. ובהמשך, לעובריך בברית אדוני אלוהיך ובעלתו אשר אדוני אלוהיך קוראת עמך היום, למען הקים אותך היום לו לעם, והוא יהיה לך לאלוהים כאשר דיבר לך וכו'. כלומר, משה רבנו, תרם מותו, פונה לעם ישראל ואומר להם, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, למגדול ועד קטן, ואחר כך נותן להם את כל ההדרכה, הרי כל ספר דברים, אלה דברים שדיבר משה תרם מותו, להעביר מסרים לדורות עולם לעם ישראל. בהמשך הוא אומר, ולא איתכם לבדכם אנוכי קוראת את הברית הזאת ואת העלה הזאת, כי את אשר ישנו פה עמנו עומד היום לפני אדוני אלוהינו, ואת אשר איננו פה עמנו היום. כלומר, מדובר בקריטת ברית לדורות עולם, סוג של הסכם, סוג של מחויבות בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל, למען הקים אותך היום לו לעם, והוא יהיה לך לאלוהים. כידוע בתורה, כל מילה מאוד מדויקת, מאוד מדוקדקת. כשמתבוננים במסר שמשה רבנו מדבר כאן עם עם ישראל, הוא שם דגש גדול על העמידה הזקופה. אתם ניצבים היום כולכם. היה יכול לומר כולכם נמצאים כאן. ניצב זה עומד זקוף. גם בהמשך, למען הקים אותך היום לא לעם. לרומם אותך. להקים אותך. אדם שנופל אומרים לו שיקום. פה אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, שההסכם שבינו לבין עם ישראל, בין בורא עולם לבין העם, למען הקים אותך היום לא לעם, לרומם אותך. גם בהמשך, את אשר ישנו פה עמנו עומד היום. מדבר כל הזמן על עמידה, על זקיפות קומה, על הקמה, על התרוממות. כי באמת מצוי שהאדם מרגיש עם עצמו מי אני בכלל. אני אדם פשוט, לא שווה, אין לי כוחות להתמודד עם יצרים ועם ניסיונות ועם התמודדויות שונות. משה רבנו מעביר מסר לעם ישראל, תדעו להעריך את עצמכם. הקדוש ברוך הוא הקים אתכם להיות לו לעם. אדם שצמוד למלך מרגיש עוצמות וכוחות הרבה יותר מאשר אזרח מן השורה שהולך ברחוב. כי הוא הולך עם המלך, הוא צמוד למלך, יש לו את כל העוצמות של המלך, הגיבוי שהמלך נותן לו. כך אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. הגאון מווילנה כותב על הפסוק, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. כך הקדוש ברוך הוא, כשברא את אדם הראשון בפרשת בראשית, כתוב, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. ומיד כולם מתעוררים ושואלים, מה זה נעשה אדם? אתה אחד. אלוקים הוא לא כמה, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. ברא זה לשון יחיד, הוא אחד. שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. ברור שהוא אחד. זה שקוראים לו אלוקים בלשון רבים, לא בגלל שהוא כמה, אלא אל פירושו כוח. ואלוהים, כלומר שהוא בעל כל הכוחות כולם. לא כמו העמים הקדמונים, הרומאים או המצרים, שחשבו שיש אלוהויות שונות. יש אל הים ויש אל האש ויש אל המלחמה, אלים שונים. אלא הקדוש ברוך הוא בעל כל הכוחות כולם. המצרים, הרומאים, אמרו לעצמם, לא יכול להיות שמי ששולט באש, הוא שולט גם במים, אלה כוחות מנוגדים. לא ידעו שיש בורא אחד שברא את הכל. אבל הקדוש ברוך הוא אחד. אם הוא אחד, רק בעל כל הכוחות כולם, אז מה זה שהוא אומר, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו? מה זה נעשה? לשון רבים, היה צריך להיות כתוב, אעשה אדם. אז רש"י שם מביא, שיתייעץ עם המלאכים. מה דעתכם שנעשה אדם? והמטרה הייתה, לא שהוא צריך את העצות שלהם, ללמד מוסר השכל לדורות עולם. גם אדם שמרגיש את עצמו שהוא חשוב, והוא ראש המשפחה, הוא הבוס במפעל, הוא קובע הכל, עדיין תתייעץ עם אחרים. תראה, אפילו הקדוש ברוך הוא אמר למלאכים, נעשה אדם, זה של ענווה. כך רש"י מביא שם.
אבל כידוע בתורה יש פרדס, רבדים רבדים של עומק. הגאון מווילנה מסביר, נעשה אדם פירושו של דבר כך. לפני אדם הראשון, הקדוש ברוך הוא ברא את כל בעלי החיים, ובכל בעל חיים הוא הטביע תכונה מסוימת. האריה למשל, יש בו גבורה. הנמר, יש בו עזות. הצבי, הוא קל ומהיר. כל בעל חיים יש לו את התכונה שמאפיינת אותו. לאחר שברא את כל בעלי החיים, אמר לבעלי החיים, נעשה אדם. כלומר, כל אחד מכם ייקח את התכונה הטובה שאני נתתי בו, ואת הכל יחד נצרף באדם. ניקח למשל דוגמה פשוטה. שפן מסתתר בין הסלעים. מטבעו הוא פחדן. האם יש מצב שיקום שפן בבוקר יאמר, נמאס לי, מהיום אני אריה. אני הולך עכשיו להיאבק בכולם. נולדת שפן, תישאר שפן, תמות שפן, אין מה לעשות. אבל האדם יכול לומר, היום אני אריה. הוא יכול לקבל כוחות של אריה. הוא יכול לקבל כוחות של שאומר את המשנה, יהודה בן תמה אומר, הווה עז כנמר וקל כנשר ורץ כצבי וגיבור כארי לעשות רצון אביך שבשמיים. למה הוא לקח דוגמאות של בעלי חיים? היה יכול לומר, תהיה עז וגיבור וקל, בלי לתת דוגמאות של בעלי חיים. הוא בא לומר לכל אדם, גם אם אתה מרגיש חלש, אתה מרגיש כבדות, אתה מרגיש עצלן, אתה מרגיש שאתה לא מסוגל, תדע שאתה לא מודע שכל הכוחות האלה כן נמצאים בך. יש בך את הכוח של האריה ואתה יכול להיות גיבור כמו אריה. יש לך את הזריזות של הצבי ואתה יכול להיות זריז כמו צבי. לפעמים אתה מתבייש, רוצה להתחיל ללכת עם כיפה, אבל מה יגידו החברים? רוצה להתחיל לשמור שבת, אבל מה יהיה? אישה רוצה ללכת צניעות, כיסוי ראש, אבל מה יגידו? האדם מרגיש, אין לי כוחות. הווה עז כנמר, תראה את הנמר, איזו עזות יש בו. תיקח את העזות דקדושה ותוכל להפעיל את זה לטובה. אתה מרגיש כבדות, חוסר מוטיבציה. בכל תחום בחיים יש אנשים שיודעים שהם יכולים להצליח בעסקים, יכולים להצליח בעבודה רוחנית, אבל סוג של עצלות, סוג של כבדות, הוא אומר, תשמע, זה לא בשבילי, אני יודע שאם אעשה אני אצליח, אבל אין לי את החשק, אין לי את המוטיבציה. תדע שיש בך, יש בך את הזריזות, יש בך את הכוחות, יש בך את העוצמות, אתה יכול להיות חזק וזריז ומהיר ואז, הכל לעשות רצון אביך שבשמיים. מה הדגשה כאן? בסוף המשנה, אחרי שיהודה בן תמוה אומר, הווה אז כנמר וקל כנשר ורץ כצבי, גיבור כארי, לעשות רצון אביך שבשמיים, הוא מסיים ואומר, אז פנים לגיהנם ובושת פנים לגן עדן. קודם אמרת, הווה אז כנמר. עכשיו אתה אומר, מי שאז פנים הולך לגיהנם, איך זה מסתדר? אבל התשובה היא, תלוי לאיזה כיוון אנחנו מפנים את העזות. אדם שלוקח את העזות ומתחצף להוריו, מתחצף למבוגרים ממנו, רומס את כל הסביבה, אומר, אני נמר, אני אז כנמר. אתה לוקח את העזות למקום לא טוב. אבל אם תיקח את העזות למקום טוב, שתדע שכך נכון לעשות, אז אני עושה, ותיקח את הגבורה למקום טוב, תאמר, כן, אני אריה, אני מסוגל להיות גיבור. כי באמת, מה מאפיין את האריה? יש משנה ידועה, הווה זנב לאריות ואל תהיה ראש לשואלים. מה ההבדל בין אריה לבין שואל? השואל יש בו פיקחות. אבל מי שמסתכל על השואל ורואה אותו כשהוא רץ, השואל תמיד מפנה את הראש לצדדים, לאחור, קדימה, הוא חי כל הזמן בפחדים, הוא כל הזמן בלחצים. והוא מנתב את עצמו בהתאם למה שקורה מסביב. מסתכל אחורה קדימה לכל הכיוונים. האריה הוא לא כך. האריה צועד קדימה, והוא מסוגל להילחם גם ממי שיותר חזק ממנו. בעולם הטבע ידוע שהאריה מסוגל להילחם גם ממי שיותר חזק ממנו, ברוב המקרים הוא גם מנצח. על זה אומרת המשנה באבות, הווה זנב לאריות. עדיף להיות זנב של אריה,
אבל תדע שאתה הולך בדרך שלך, אתה חזק, אתה נלחם עם כל דבר שאתה יודע שהוא שלילי, אתה מתגבר עליו, זה עדיף מאשר להיות ראש לשואלים וכל הזמן להסתכל לאחור מה חושבים עליי, מה אומרים, מה קורה מסביב, ואז לסדר את החיים שלך בהתאם לסביבה. כי באמת אדם ינצח. המלאך הוא עוצמתי. אדם יכול לנצח מלאך? אומרים חזל על הפסוק, צופה רשע לצדיק ומבקש להמיתו, פסוק בתהילים. השם לא יעזבנו בידו. צופה רשע לצדיק זה היצר הרע, שהוא רוצה להזיק לאדם, רוצה להפיל אותו. אבל אומר הקדוש ברוך הוא לאדם, אם תחליט להילחם בו, אני איתך ולא אתן לו בשום אופן שיפיל אותך. ואם אני איתך, הוא יכול לנצח אותך. בורא עולם איתך, מה אתה מפחד? וזה הביאור של להיות אריה. הווה זנב לאריות, אפילו שאתה מרגיש, אני לא כל כך עוצמתי. אפילו תהיה זנב של אריה, אבל אתה אריה. ואל תהיה ראש לשואלים שכל הזמן חי בהסתכלות מסביב, בפחדים, בלחצים, ולפי זה מנהל את חייו. ידוע הפתגם שאומרים שדג חי, אחד הסימנים שהוא חי, שהוא יודע לשחות גם נגד הזרם. דג מת תמיד עם הזרם. הנהר איפה שמסתובב, גם דג מת מסתובב איתו. דג חי, יודע, זו האמת, אני רוצה להגיע לשם, שוחה גם נגד הזרם ומצליח. לכן אומר הגאון מווילנה, כשברא הקדוש ברוך הוא את אדם הראשון, הוא הטביע בו את התכונות של כל בעלי החיים. אין עוד יצור בעולם שיש בו את התכונות של כל בעלי החיים. בכלל, המדרש אומר שהאדם עולם קטן. כל מה שיש בעולם, יש באדם. ראשית, המבנה, מי שמתבונן בעולם, איך המבנה עשוי? יש שלד סלעי ועליו אדמה רכה. גם גוף האדם, שלד עצמות קשה ועליו בשר ואור שהם רכים יותר. על פני העולם יש מקומות שהם יערות, יש מדבריות ויש אזורים דלילי צמחייה. גם בגוף האדם יש יערות כמו שיער הראש, יש מדבריות כמו כף היד ויש אזורים דלילי צמחייה. בעולם יש נהרות, יש נחלים, יש גייזרים מתפרצים, יש אגמים, יש מבועים מתוקים, יש מלוכים, גם גוף האדם יש בו את כל העניינים האלה. יש עורקים, יש ורידים, יש נימים, יש מעיין מתוק של רוק, יש מעיין מלוח של דמעות. עד כדי כך אומרים חז"ל, כשם שביערות שבעולם יש בעלי חיים, גם ביערות שבגוף האדם יכולים להיות בעלי חיים. כל אמא שיש לה ילדים בגן, יכולה להעיד שלפעמים מגיעים עם בעלי חיים ביערות שיש להם. כל מה שיש בעולם יש באדם. גם החומרים. אדם הולך לרופא, חסר לך סידן, חסר ברזל. או שולחן, הוא נהיה עכשיו, חסר לו ברזל. אבל כל החומרים שבעולם יש בגוף האדם. כי האדם הוא עולם קטן. גם הצלילים של בעלי חיים מאוד מעניין. האדם יכול להפיק את הצלילים שבעלי החיים יכולים להפיק מעצמם. אם למשל פרה תחליט לצייץ כמו ציפור, היא לא תצליח. היא קיבלה מבורא עולם את היכולת להוציא את האות מם מהפה. היא לא יכולה לצייץ את האותיות צדיק ואותיות אחרות. ציפור, יש לה אותיות אחרות. כל בעל חיים קיבל אותיות שונות. האדם, נזר הבריאה, יש בו את כל הקולות והצלילים שבעלי חיים יכולים להוציא. האדם גם הוא יכול להוציא ולדבר ולהביע. הידיעה הזו היא כל כך חשובה, כי רוב הנזקים שהאדם חווה במהלך ימי חייו, רוב המצבים שהוא לא מצליח ליישם את מה שהוא באמת יכול ליישם, הכל נובע רק מתוך כך שהוא לא מעריך את עצמו. הוא מרגיש חוסר מסוגלות. כל המצליחנים הכי גדולים בעולם העידו על עצמם שהעמל שלהם הוא זה שהביא את התוצאה. לא גאונות ולא פיקחות, כי יש עוד הרבה חכמים וגאונים ופיקחים. אבל ההצלחה כרוכה באמון העצמי, בעמל, בשקידה, ביגיעה, ואחר כך רואים את התוצאות. לכן משה רבנו אומר להם, אתם ניצבים היום כולכם, תעמדו זקופים לפני השם אלוקיכם. למען הקים אותך היום לא לעם,
והוא יהיה לך לאלוהים. הכל בלשון הרמה, בלשון הקמה, כדי שהאדם ידע להעריך את עצמו. אין הכוונה כמובן להתנשאות, שאדם צריך להתנשא מעל האחרים, ולהרגיש את עצמו שהוא מעל כולם וכולם אפסים. על זה נאמר, תועבת השם כל גבל לב. אדם שמתגאה ומתנשא מעל האחרים, הקדוש ברוך הוא מתעב אותו, מרחיק אותו. הקדוש ברוך הוא אוהב את האנשים שיש בהם ענווה, חיים עם אנשים בגובה העיניים, יודעים שגם אם יש להם מעלה מסוימת של עושר ויופי וכסף וחוכמה, כל מעלה שיש להם מייחסים אותה כתודה לקדוש ברוך הוא. אני מודה לבורא עולם שנתן לי את זה. אז מצד אחד הוא מכיר בערך עצמו, ולכן מיישם ומגשים, כשצריך להיות אריה, אז הוא יודע, אני אריה עכשיו, צריך לפעול כמו אריה. אני יכול לפעול עכשיו כמו נמר, מאמץ לעצמו את התכונות השונות שיש בבעלי חיים, ויש בו אותם. כי הקדוש ברוך הוא שם, ייתכן שזה נמצא בתוך מגירה. יש מצב שאדם אומר, תשמע, אני לא מזהה בעצמי את התכונה הזו. אני לא רואה שיש לי את זה. אז כנראה שהיא נמצאת עדיין בתוך מגירה מסוימת, צריך לפתוח אותה. אבל אם תפתח את המגירה הזו, אתה תגלה שאין כוח שנמצא בעולם שהוא לא נמצא בך. תאמין בעצמך שאתה מסוגל, תוציא, תפתח, תזוז, תפעל, תראה שבעזרת השם תצליח. בפסוקים האלה יש עוד רמז שנוגע לימים שאנחנו נמצאים בהם היום לקראת ראש השנה. לא לחינם קבעו חכמים ותקנו שסדר הפרשיות יהיה באופן שפרשת ניצבים כל שנה ושנה מופיעה תמיד לפני ראש השנה. אין מצב שפרשת ניצבים תהיה בזמן אחר. תמיד היא לפני ראש השנה. כי יש בזה גם רמז להורר את הלבבות. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל. טפיכם, נשיכם וגרך אשר בקרב מחניך, מחוטב עציך עד שואב ממך. ביום ראש השנה, הקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון. לכן, בכל שנה ושנה בתאריך הזה, כל באי עולם עוברים לפניו כבני מירון. במירון היה מעבר צר, כשעולים להר, שניים לא יכלו ללכת יחד. אם אחד נסה לעקוף, היה נופל. חייבים ללכת אחד-אחד. כך עוברים לפני הקדוש ברוך הוא כבני מירון, אומרת הגמרא, וכולם נזכרים בזכירה אחת. זה רק בורא עולם יכול, שכל אחד יעבור לפניו והכל בשנייה אחת. כולם נזכרים בזכירה אחת. ואז בוחן מה האדם הזה עשה בשנה הקודמת. ועל פי זה קובע את גורלו לקראת השנה הבאה. בספר החינוך כותב שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו חסד, שכל שנה ושנה ביום שהוא ברא את אדם הראשון, הוא דן ושופט את כל בני האדם. כי כך, גם אם יש לנו איזה חשבון של אבונות שהולך ומצטבר, בראש השנה הקדוש ברוך הוא יכול לקזז שהחוב לא יגדל. אם האדם היה מגיע עד יום מותו ולא דנים אותו כל החיים, היה רק דין ביום הפטירה. היה יכול להגיע עם שק גדול של אבונות. אבל כך כל שנה דן אותו בראש השנה, אם יש מה לנקות, נותן לו קצת איסורים לשנה הקרובה. אם עשה תשובה מעצמו, אז הוא נקי וטהור. אבל אם עדיין יש דברים שצריך לזכך אותו, לנקות אותו, אז הקדוש ברוך הוא בראש השנה נותן לו כדי שהאדם יזדקך ויתנקה. ואם הוא אדם שעושה הרבה מצוות, הרבה חסדים, ומגיע לו לפי חוכמת השם, רק בורא עולם יודע את כל החשבונות, והוא יודע שהאדם הזה, בהתאם לעבודה שהוא עבד על עצמו בשנה האחרונה, שהוא היה אדם קמצן והפך להיות נדיב, היה כעסן והפך להיות אדם טוב לב ורגוע, מגיע לו לתת לו שפע גדול כדי שיעשה עם זה עוד מצוות. אז אם הוא יישאר בגורל כפי שהוא נולד, יש מצב שאדם נולד עם גורל של אני, זה הגורל שלו. אבל בגלל מעשים טובים שעושה במהלך ימי חייו, צריך לשנות את הגורל לטובה. מתי הזמן שהכל משתנה? בראש השנה. ביום הזה הקדוש ברוך הוא דן את האדם, מה הוא פעל, מה הוא עשה בשנה האחרונה, ועל פי זה קובע את גורלו לשנה הבאה. אבל בראש השנה, זה לא רק עניין שהקדוש ברוך הוא קובע את גורלו לשנה הבאה, אלא גם יש לאדם יכולת להתחדש. הזכרנו פעם את דברי המקובלים, שכל חג וחג שמגיע, הוא לא רק זכר למה שהיה. גם האריזה לומר את הדברים, גם מהרחו, הרמח"ל. חגים שנקבעו לדורות עולם, אלה ניסים שחוזרים על עצמם כל שנה ושנה בזער אנפין.
ניסים שהקדוש ברוך הוא עשה אותם חד פעמי, אבל הם לא חוזרים כל שנה ושנה, את אלה אנחנו לא חוגגים. שמש בגבעון דום וירח בעמק הילון זה נס אדיר, אין חג ביום הזה. למה? כי הנס לא הוקבע באותו תאריך, לא הוטבע בתאריך הזה שכל שנה ירד שפע לעולם מעין השפע שחולל את הנס, זה היה חד פעמי. אבל יציאת מצרים, הגאולה שהייתה, הוטבע בתאריך, לכן כתוב בניסן נגאלו ובניסן עתידים להיגאל, הזמן המסוגל לגאולה הוא בניסן. גם כלל ישראל וגם במישור הפרטי, אדם שיש לו צרות בחודש ניסן יותר קל לצאת מהצרות, זמן שמסוגל לגאולה. כי יורד שפע לעולם, מעין השפע של הגאולה של אז. וכך גם בשבועות יורד שפע של תורה. יום ראש השנה יש בו מסוגלות אדירה, מלבד עצם העניין שהקדוש ברוך הוא דן את האדם, קובע את גורלו, כמה שמכין את עצמו לפני, אז יש גזרות טובות לקראת השנה שאחרי. אבל יש בראש השנה מסוגלות גדולה של התחדשות. אדם שרוצה להתחדש, רוצה להשתנות, הרי בראש השנה נברא אדם הראשון. הבריאה הזאת הייתה יצירה חדשה. כל שנה בתאריך הזה, כל אדם מסוגל להתחדש. יש מחקרים שעוסקים בעובדה שגוף האדם מאבד תאים כל הזמן, והגוף מייצר תאים חדשים. התברר שכל 7 שנים, הגוף שאנחנו נוגעים בו, זה לא אותו גוף שלפני 7 שנים. כל 7 שנים, כל גוף האדם הוא גוף חדש לחלוטין. רק התאים משכפלים את עצמם, לכן הם דומים לקודם. אבל התאים שהיו לפני 7 שנים כבר נפלו ומתו. כל 7 שנים האדם מתחדש. כך יש מחקרים, יש אומרים קצת יותר, פחות, אבל בגדול ידוע. ראיתי מישהו שכתב שהוא ראה מחקר, אני לא בדקתי את זה במקור, שווה בדיקה, שזה נכון בכל תאי הגוף חוץ מתאי המוח, שהם נשארים כל החיים כדי שהאדם לא יאבד את הזיכרון. מעניין אם זה נכון, אבל בכל מקרה, גוף האדם מתחדש כל 7 שנים מבחינה פיזית. מבחינת האישיות שבאדם, האדם יכול כל שנה ושנה בראש השנה, יכול להחליט, אני עכשיו מתחדש. אני עכשיו הופך להיות אדם אחר. אני מתעלה. כי כמו שהוא נברא בראש השנה, יש מסוגלות בכל שנה ושנה לאדם להתחדש, להתעלות, להתרומם ולהשתנות. רק כמו שהזכרנו קודם, האדם לא מעריך את עצמו. הוא לא יודע איזה אוצרות יש שם בתוך המגירות שהקדוש ברוך הוא נתן לו. צריך לפתוח את המגירות ולהוציא את הפוטנציאל מהכוח אל הפועל. הרב חיים קרויזווירט היה הרב הראשי לאנטוורפן בבלגיה, האב בדין שם, ענק בתורה, נפטר לפני כמה שנים. מרן הרב עובדיה יוסף היה מאוד מעריך אותו. הוא עצמו עבר את השואה, ניצל ותלמיד חכם מופלג. סיפר שבשואה הוא פגש אדם מבוגר שהכיר אותו כעשיר גדול, אבל בשואה שם לא עניין את מי עשיר ומי עני, והוא ראה שהאדם הזה הולך ודועך שם במחנות ההשמדה, הולך ודועך, אדם מבוגר, מאבד כוחות. היה ניכר שלא נשאר לו עוד הרבה זמן לחיות, עניין של ימים. גם האדם עצמו הרגיש את זה, שיש לו עוד כמה ימים כדי לחיות. הוא שמח עליו, על הרב, אז הוא לא היה המפורסם והענק בתורה, כמו בסוף ימיו, כשכבר התפרסם בכל המקומות. אבל אז היה אברך צעיר, אבל ראה עליו שהוא אדם שאפשר לסמוך עליו, אדם ישר, אדם נאמן. קרא לו ואמר לו שיש לו קוד של כספת בבנק בשוויץ, ושם יש אוצר של כסף שהוא החביא שם, מדובר במיליוני דולרים. והוא רואה שעוד מעט הוא ימות, והכסף יישאר שם לנצח. אז הוא אמר לו, אני אגלה לך את הקוד, אתן לך את כל הפרטים, תזכור אותם היטב, תרשום אותם לעצמך. והוא אמר, הוא לא יודע מה קורה עם המשפחה שלו. יכול להיות שכולם כבר מתו, והוא היחיד שנשאר, ובשואה אף אחד לא ידע כלום. אבל אמר לו, אם יום אחד אתה תגלה שמישהו מהמשפחה שלי חי, תן לו את הקוד הזה כדי שיוציא את כל הכסף שאני חסכתי שם. לאחר כמה ימים נפטר. הרב קרויזווירט רשם את הפרטים לעצמו, ושמר במשך 10 שנים, שמר את הסוד הזה איתו, לא גילה לאף אחד שיש באמתחתו אוצר של מיליונים. יום אחד הוא אומר,
הוא יושב בבית המדרש בבלגיה, הוא היה גם עוזר להרבה אנשים בצדקות, היה גבאי של צדקה, גם מעצמו היה נותן הרבה. ופנו אליו אנשים, ניגש אליו אדם לבוש קרעים. ממש רואים, אני מרוד. וביקש ממנו צדקה, שייתן לו כמה מטבעות. בשיחה איתו, כשאמר לו את שמו, זה הזכיר לו את שם המשפחה של אותו אדם. שאל אותו קצת פרטים. לאחר חקירה ודרישה, התברר שזה בנו של אותו אדם שנפטר בשואה. אז הוא הכין אותו לאט לאט לקראת הידיעה שהוא הולך להיות כעת מיליונר. נתן לו את כל הפרטים, את כל הקוד, ובאמת האדם הזה מצא שם עשרות מיליוני דולרים והתעשר עושר גדול. הרב קרויזביץ, שסיפר את הסיפור הזה, הוא אמר שהוא למד לעצמו מוסר השכל גדול. בנו של הנפטר הזה שנים רבות התהלך מתוך ביטחון שהוא אני מרוד. אבל מה הייתה האמת? הוא עשיר גדול. יש לו המון כסף, הוא רק לא יודע שיש שם באוצר סכום כזה גדול של כסף. ברגע שהוא גילה, הלך, פתח את הכספת ולקח את הכל לעצמו. הוא אומר, יש בזה מוסר השכל גדול לאדם. כל אדם הוא עשיר בכוחות שלו, עשיר ביכולות שלו. הוא רק לא מודע שיש לו מגירות עם אוצרות כאלה בתוכו. הוא חושב, תשמע, אני ניסיתי, לא בדיוק הלך לי, חשבתי, אבל ברגע שהוא באמת יאמין בעצמו, יפתח את כל המגירות, יחשוף את כל האוצרות, הוא בעצם מיליונר כבר עכשיו, עוד לפני שהוא גילה, הוא כבר מיליונר, הוא רק לא יודע שיש לו את זה. רק צריך להוציא מהכוח אל הפועל. ובאמת רואים, חז"ל בגמרא משבחים את עם ישראל על הפסוק סוגה בשושנים. הגמרא אומרת שאומות העולם לא האמינו לעם ישראל שהם מקפידים על הלכות נידה. שם כתוב שאותו גוי אמר אש בנאורת ואינה מהבהבת. אם יש נאורת של פשטן ואתה זורק גפרור, ייתכן שזה לא יעלה באש? שניים חיים בבית אחד. אז נכון, התורה אומרת שיש עניין של טהרת המשפחה, אבל יש סיכוי שלא יבואו במגע, או שהוא לא מאמין להם. אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא העיד עלינו בפסוק, סוגה בשושנים, סוגה זה גדר, סייג, שאפילו גדר של שושנים מפריד בינו לבינה, הוא לא ייגע בה. לא צריך גדר של פלדה, של ברזל, גדר של שושנים, שושנה בכוונה תפסו חז"ל שושנה, גם מצד הצבע שזה דם, צבע אדום, וגם מצד שיש בזה קוצים, אבל יופי וריח טוב. כך מצוות טהרת המשפחה, לפעמים היא קשה ליישום. בני זוג, לפעמים לא קל להם לעמוד בזה. מרגישים כאב, מרגישים קושי, אבל בסך הכל מרוויחים מזה שושנים. מרוויחים מזה את הקשר הנפלא, את הרי אנשים עם כל הקוצים שיש בשושנים, שלמים כסף וקונים ומביאים, כי יודעים שיש בזה מעלה יותר מאשר חיסרון. כך גם התורה העידה עלינו סוגה בשושנים. יש עוצמות לעם ישראל לעמוד בניסיונות, שניים בבית אחד, ושומרים על עצמם בקדושה. אולי סיפרנו כאן פעם, היה גבאי בית כנסת, שהמשקל שלו עלה ועלה, עד שכבר היה בסכנה. אבל מה לעשות, הוא לא שולט בעצמו. הוא רואה שמנת ועוגות ובשר ודגים וכל מיני מטעמים, והוא לא יכול, מה שהוא רואה הוא אוכל. לא החזיק את עצמו. אז שכר קאוצ'ינג, שילם כסף, הלך לקורס כמה ימים בשבוע, כל פעם ישב איתו, שייתן לו הדרכה. והוא יושב איתו ומדריך איך לשלוט בעצמו ואיך להתגבר, ברוך השם, לאט לאט התחיל להוריד במשקל. ערב חג השבועות, הוא מצלצל כולו מבוהל למדריך שלו. הוא אומר לו, אני לא יודע, לא נראה לי שאני הולך להחזיק מעמד. כל מה שהצלחתי להוריד בחודשים האחרונים, בחג הזה, אני מחזיר את הכל. מה קרה? הוא אומר, אתה יודע, ליל שבועות עוסקים בתורה כל הלילה, וביום יש אצלנו קריאת תהילים. אנשים הביאו כמויות של עוגות גבינה עם קצפת ושמנת. תבוא תראה את המקררים של זה בכנסת ענק, הכל מלא בעוגות. אני לא אחזיק מעמד, אני חייב לטעום מזה ולטעום מזה ולאכול, אני אחזור, תן לי עצות. התחיל להסביר לו, תשמע, אתה חייב, תמיד תחשוב שלא תפסיד אחרי שהתאמצת כל כך הרבה, כל הדברי הדרכה שאפשר להגיד. הקשיב לו בטלפון שעה, מצלצל לו אחרי חצי שעה, תשמע, אני לא מחזיק מעמד. שוב נותן לו הדרכה. אחרי החג,
מצלצל אליו המדריך שלו, שואל אותו, נו, הצלחת לטעום, להחזיק מעמד או שאכלת מהכל? אמר לו, החזקתי מעמד, לא טעמתי אפילו פירור אחד מהגבינה. אמר לו, אבל איך הצלחת? אמרת שאתה לא מסוגל. אני באמת הצלחתי לשכנע אותך. אני אגיד לך את האמת, לא הצלחת לשכנע אותי. אבל כשראיתי שאני לא מחזיק מעמד, לקחתי חתיכה קטנה מנקניק בשרי ואכלתי. בורא עולם אמר שאסור, כבר לא צריך קאוצ'ינג, לא צריך מדריכים. עכשיו שש שעות אסור לו לאכול. עבר שש שעות, טעם עוד חתיכה, ככה הוא מסודר, עבר את הכל בשלום. אז רואים איזה עוצמות יש באדם, כשהוא יודע שבורא עולם אמר, יש לו את הכוחות לעמוד בהכל. יום ראש השנה, נתבונן בו כעת קצת יותר בעומק, כיצד להפיק את מרב התועלת מהיום הזה. הגמרא אומרת מסכת קריטות, שבליל ראש השנה יאכל כל אדם לסימן טוב, כמו שכולנו מכירים את הסימנים, לא הרבה יודעים שהמקור הוא בגמרא, זה לא איזה מנהג שהתחיל בדורות האחרונים. כבר בגמרא כתוב שיהיה אדם רגיל לאכול בראש השנה, קרתי, סילקה, כל הרשימה שמופיעה שם ואומרים שנהיה לראש ולא לזנב, על כל דבר ודבר אומרים את הברכה שלו. צריך להבין מה העניין בזה. אם אנחנו לוקחים ואומרים שנהיה לראש ולא לזנב, אז זה יעשה אותנו ראש? אם האדם לוקח קרתי ואומר שיקרתו אויבינו ושונאינו וכל מבקשי רעתנו, אז מה שהוא עשה עכשיו זה מה שיחריט אותם? מה כל העניין הזה של הסימנים שעושים בליל ראש השנה? התשובה נמצאת בדברי התלמוד שם, שיהיה אדם רגיל לאכול ברשתה, בראש השנה. כלומר, כל השנה מי שיעשה סימנים כאלה זה לא, זה כלום. אבל בזמן שנמצאים בהתחלה, ביסוד של הדברים, כל פרט קטן יכול להשליך על כל השנה כולה. לכן יש כאלה שמקפידים לא לאכול בראש השנה דברים חמוצים. למה? כי אדם אוכל דבר חמוץ, אז הוא קצת מחמיץ את הפנים, שלא יישאר עם הפרצוף הזה כל השנה אחר כך. אז עושים סימן בראש השנה לאכול דברים מתוקים, תפוח בדבש, שתהיה שנה מתוקה. כי כמו שמייצרים תוכנה מסוימת, כל מה שמכניסים בזמן הייצור של התוכנה, כל מה שמכניסים אחר כך פועלים כל הזמן. אחרי שהתוכנה מקובעת היא מקובעת, אבל בזמן הייצור כל פרט הוא מאוד משמעותי להמשך. לכן ראש השנה הוא היום הראשון שקובע את כל השנה. לכן אפילו פרטים כאלה קטנים יש להם השלכה גדולה. מזה נלמד מוסר השכל גדול לעצמנו, עד כמה להיזהר לא להגיע לכעס ומחלוקת וריבים ביום ראש השנה, שלא יהיה סימן לא טוב לכל השנה. לפעמים גבר חוזר הביתה מבית הכנסת וכולו באורות ושמח, איזו תפילה יפה הייתה, מצפה שהשולחן יהיה ערוך והכל מאורגן, ורואה שהשולחן עדיין ריק ואשתו עכשיו רק מתחילה להתארגן, והוא כועס, מתחיל להתפרץ. צריך לומר לעצמו, בשום פנים ואופן, אני לא אתן ליצר הרע לבלבל אותי. הילדים הכעיסו אותו, נשבר משהו, התקלקל דבר, לא מוצא חן בעיניו. יאמר לעצמו, אני לא אתן ליצר הרע שיהרוס לי את כל השנה. אני אהיה רגוע, אדבר בנחת, צריך לדעת, זה נכון כל שבת וכל יום. אבל כמה שהמשמעות של היום גורלית לכל השנה, כך היצר הרע מנסה יותר להפיל את האדם. יש סיפור מעניין בגמרא, אמרתי כדאי לספר אותו כאן. נקרא אותו מבפנים, מסכת ברכות, בדף י"ח. סיפור מעניין. אומרת הגמרא, מעשה בחסיד אחד שנתן דינר לעני בערב ראש השנה בשני בצורת. שני בצורת, כלומר לא יורד גשם, המחירים יקרים, אבל הוא ריחם על העני הזה ונתן לו דינר. וקניתתו אשתו. אשתו שמעה שנתן את הדינר לעני, יצא נגדו במלחמה. והלך ולן בבית הקברות. מקום שלא הכי נעים לישון שם, אבל לא הייתה לו ברירה, העדיף לישון שם, העיקר לא להיכנס למחלוקת עם אשתו. ידע שאם הוא יישאר בבית הוא יגיע לריב, הלך ללון שם. יש פה במפרשים ששואלים למה דווקא בית הקברות, תישן בבית כנסת, תישן על ספסל ברחוב. ביארו
שהוא חשש שאם אנשים ידעו, הרי הוא היה חסיד, אדם צדיק, מכירים אותו, נגיד רב שכונה, כולם מכירים מי הוא. אם היה ישן במקום אחר, היה מתפרסם שאשתו התנהגה שלא כראוי, ואז היא הייתה מתבזה בעיני הבריות. כדי לא לבייש את אשתו שיצאה נגדו, העדיף לישון בבית הקברות, שם בטוח אף אחד לא יבוא לבקר, כל הלילה ישן שם, כדי שלא לפגוע באשתו. ושמע שתי רוחות שמספרות זו לזו. ישן שם בין שתי קברות ושומע את הרוח שבקבר הזה, מדברת עם הרוח שבקבר השני. אמרה חדה לחברתה, חברתי, בואי ונשוט בעולם ונשמע מאחורי הפרגות מה פורענות בא לעולם. זה היה בראש השנה. בואי נעלה ונראה מה גוזרים שם למעלה. אמרה לחברתה, איני יכולה, שאני קבורה במחצלת של קנים, הייתה ענייה, קברו אותה, עטפו אותה במחצלת של קנים, אמרה שהיא מתביישת בצורה כזו, אלא לכי את, ומה שאת שומעת, אמרי לי. הלכה היא ושטה ובאה ואמרה לחברתה, חברתי, מה שמעת מאחורי הפרגוד? אמרה לה, שמעתי שכל הזורע ברביעה ראשונה, ברד מלכה אותו. הגשם יורד בסדרות, החורף מחולק לרבעים. רביעה זה לשון הרבעה, שהגשם יורד ומרווה את הרצפה, את האדמה. אז אמרה לה, שמעתי שכל הזורע ברביעה ראשונה, בדרך כלל אנשים שהם בעלי אדמות, החקלאים, רוצים לנצל את הגשם הראשון, מזדרזים לזרוע. אבל כל מי שיזרע, כמו שרגילים לזרוע ברביעה הראשונה, ברד מלכה אותו. כלומר, כשהצמחים יתחילו כבר לצמוח, הברד ישבור את הכל, יקלקל את הכל, היה עדיף לזרוע מאוחר יותר. הלך הוא וזרע ברביעה שנייה. היו לו שדות, כשכולם זרעו ברביעה ראשונה, הוא ישב בבית, למד תורה, ברביעה השנייה, אז הוא זרע. של כל העולם כולו לקה, שלו לא לקה. כלומר, כל אלה שזרעו ברביעה הראשונה, הצמחים התחילו לצמוח, ירד ברד, הרס להם את הכל. הוא שזרע רק ברביעה השנייה, כשירד ברד, עדיין הנבטים לא יצאו החוצה, ואז כשיצאו, הוא יכל למכור את שלו ברווח גדול, היה חסר מזון, והוא יכל לספק את המזון של כולם במחיר טוב, התעשר. לשנה אחרת, הלך ולן בבית הקברות. שנה הבאה, גם בלי לריב עם אשתו, אמר, משתלם, משתלם, רק שלא ילמדו עכשיו שכל היושבים פה ילכו לבית הקברות, זה לא... לא בטוח שהרוחות ידברו, ולא בטוח שמי שישמע גם יצא משם חי, אם ישמע רוחות מדברות. הלך ולן בבית הקברות, ושמע אותן שתי רוחות שמספרות זו עם זו. אמרה חדה לחברתה, בואי ונשוט בעולם, ונשמע מאחורי הפרגות מה פורענות באה לעולם. אמרה לחברתי, לא כך אמרתי לך, איני יכולה שאני קבורה במחצלת של קנים, אלא לכי את ומה שאת שומעת, בואי ואמרי לי. הלכה ושטה ובאה ואמרה לחברתה, חברתי, מה שמעת מאחורי הפרגוד? אמרה לה, שמעתי שכל הזורע ברביעה שנייה, שידפון מלכה אותו. כלומר, יהיה גל של חום שייבש את הכל. הלך וזרע ברביעה ראשונה, של כל העולם כולו נשרף ושלו, סליחה, של כל העולם כולו נשדף ושלו לא נשדף. אמרה לו אשתו, יש פה אחר כך סיפור ארוך. אבל רואים כאן דבר מאוד מעניין. האדם הזה נזהר לא לריב עם אשתו בראש השנה, העדיף לישון בבית הקברות כדי שהיא לא תתבייש ויתעשר. זה מוסר השכל גדול, כמה צריך להיזהר ולא לומר, אבל רגע, יש כאן איזה סימן לא טוב. הרי לכאורה הוא יכל לומר לעצמו, אם אני ישן בבית הקברות בראש השנה, אולי זה סימן לא טוב לכל השנה, שכל השנה לא ישן בבית הקברות. אבל הוא העדיף, תמיד צריך לדעת השיקול דעת, לדעת מה כנגד מה. הוא ידע שעדיף לא להיכנס למחלוקת, לא לבזות את אשתו, ואם הוא עושה את רצון השם, גם אם הוא ישן בבית הקברות, אין בזה סימן לא טוב לכל השנה. כך גם כל אדם שמרגיש בראש השנה סוג של ניסיון עם האישה, עם הילדים, לפעמים בבית כנסת, שילם כסף על מקום, בא אדם אחר, תפס לו את המקום, ולא מוכן לקום, או שלא נעים לו להעיר לו. והוא הלך ישב במקום אחר באיזה פינה, וכל ראש השנה הוא בוער בתוך ליבו, לקחו לי את המקום. אבל יאמר לעצמו, אדרבה,
אני אהפוך את זה למצוות חסד, בלב שלם, זה מתן בסתר, אני נותן לו שיושב במקום, אף על פי שאני שילמתי על המקום הזה. ימצא דרכים איך ללכת תמיד בדרכי שלום, ואחר כך יראה את הברכה ואת השפע במשך כל השנה כולה. עוד נקודה חשובה, נתבונן קצת במהות של ראש השנה מזווית נוספת. כידוע בראש השנה, עיקר התפילה מתמקדת במלכות השם. מבקשים מהקדוש ברוך הוא שידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו, ויאמר כל אשר נשמה באפו, השם אלוהי ישראל מלך ומלכותו בכל משלה. כמעט לא מבקשים בראש השנה כלום על עצמנו. וזה פלא. הרי ביום הזה הקדוש ברוך הוא דן את כל בני האדם. היה מן הראוי לבקש הרבה בקשות בראש השנה. כל מה שקורה עם האדם במשך השנה, הכל נקבע בראש השנה. מספרים שהחזון איש ישב פעם, דיבר עם מישהו, ואותו אדם ראה שזבוב מטריד את החזון איש, לא מרפא. נתפס על החזון איש, הוא מסלק אותו לכאן, הוא בא לכאן, ו... אז אותו אדם קם ורצה לעזור לרב. הרב אמר לו, זה בסדר, זה זבוב של ראש השנה. כלומר, אם הזבוב מטריד אותי עכשיו, זה אומר שבראש השנה קבעו שהזבוב הזה יטריד אותי. עד כדי כך, הוא חי את העניין של ראש השנה, שמה שקורה כל השנה, אפילו דברים פשוטים כאלה, הכל נקבע ביום ראש השנה. לכאורה, אם כך, היינו צריכים לבקש הרבה בקשות, כל היום רק לעמוד ולבקש, והזוהר הקדוש תוקף בחריפות אנשים שעומדים בראש השנה ורק מבקשים על עצמם. אבל למה? זה יום של דין. אם לא היום נבקש, מתי נבקש? שאלה נוספת. יש קצת בקשות שאנחנו כן מזכירים אותן בעמידה. עיקר התפילה זה תפילת 18. אנחנו אומרים, זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, כותבנו בספר חיים, למענך אלוהים חיים. זה בתחילת התפילה, ולקראת הסוף, יש בהמשך, יש בסך הכל 4 תוספות קטנות שמוסיפים של בקשות, ולקראת סוף העמידה, ובספר חיים, ברכה ושלום, פרנסה טובה, נזכר וניכתב וכו'. היכן אנחנו אומרים את זוכרנו לחיים? במקום שנראה הכי לא שייך. תפילת העמידה, מי שרגיל להתפלל יודע, 3 הברכות הראשונות עוסקות בשבח לקדוש ברוך הוא, 3 הברכות האחרונות בהודעה אומרים תודה לקדוש ברוך הוא, וכל הברכות האמצעיות הן ברכות של בקשות. רפאנו השם ונרפא, סלח לנו אבינו, פרנסה, כל אלה ברכות אמצעיות, לכל נושא יש ברכה. אבל 3 הברכות הראשונות ברכות השבח. לא שאלוקים צריך אותנו שנעמוד ונגיד לו האל הגדול, הגיבור והנורא, אתה קדוש ושמך קדוש, הוא לא צריך בני אדם. אבל מצד הדרך ארץ שלנו, אדם שנכנס לפני המלך, הוא לא מיד אומר לו, אני רוצה שתעזור לי בכך וכך. מתחיל, קודם דברי שבח, יש כללים של כללי טקס, של דרך ארץ. איך פונים לפני מלך? מתחילים בדברי שבח, עוברים לבקשות, מסיימים בתודה, פוסעים 3 פסיעות לאחור, כשיוצאים מלפני המלך לא מפנים את הגב. פוסעים עד הדלת ויוצאים. אבל הקדוש ברוך הוא מלא כל הארץ כבודו, אז עד איפה נפסע? עד הבית, כשיוצאים מהבית כנסת. אז עושים 3 פסיעות לאחור, ואומרים, עושה שלום, ואז נפרדים. בברכות השבח, 3 הברכות הראשונות, אסור להוסיף שום בקשה. כשמשבחים את המלך לא מבקשים כלום, רק משבחים. עד ברוך אתה השם, האל הקדוש, עד כאן ברכות השבח. מדברים על זה שהוא מחיי מתים, על גדולתו וגבורתו וקדושתו. ברוך אתה השם, האל הקדוש, סיימנו את השבח, עכשיו מתחילים לבקש בקשות. אתה חונן לאדם דעת, ולמד לאנוש בינה, וחונן ומאיתך, מבקשים. זוכרנו לחיים, איפה אומרים אותו? בתוך ברכות השבח. לפני ונאמן אתה לאחיות מתים, אומרים את הזוכרנו לחיים מלך חפץ בחיים. זה תמוע מאוד, אסור לבקש עם בקשות. איך מבקשים את הבקשה? אבל כשמבינים את מה שמסתתר מאחורי הדברים, ניתן לקבל עצה והדרכה נפלאה, איך להתפלל ביום ראש השנה, מה לכוון בזמן שמבקשים בקשות. קודם כל, למה באמת לא מבקשים הרבה בקשות בראש השנה? ראש השנה יש בו מעמד ההכתרה של המלך.
אדם הראשון נברא בראש השנה, לכן הקדוש ברוך הוא דן את המין האנושי כל שנה. ביום שהוא ברא את בני האדם, בודק אותם וקובע את גורלם לשנה הבאה. ביום שנברא אדם הראשון, שמו של הקדוש ברוך הוא התחיל להיות מלך על בני אדם. לפני כן לא היו בני אדם, הוא לא היה מלך על בני אדם. כשנברא אדם הראשון, שמו הפך להיות מלך של בני אדם. לכן כתוב שמלכותה דרקיעה, כי אין מלכותה דהראה. המלכות של השמיים זה כמו המלכות בעולם הזה. בעולם הזה, ביום שמכתירים את המלך, כל שנה ביום ההכתרה, שוב עורכים מסיבה גדולה, וכל העם מריע למלך ומקבל את מלכותו שוב מרצון, תוקעים בחצוצרות, ככה דרך. גם בראש השנה אנחנו מכריזים על מלכות השם בעולם, שמקבלים את מלכותו עלינו, וגם מבקשים שכל העולם ידע שיש בורא לעולם. מבקשים שיבוא משיח ותהיה גאולה וידע כל פעול כי אתה פעלתו ותמלוך אתה הוא על כל מעשיך. זה בעצם המהות של ראש השנה, יום ההכתרה של המלך. זו גם הסיבה, על פי הפשט, מדוע תוקעים בשופרות. יש הסברים יותר פנימיים, אבל בפשט למה תוקעים בשופר? יום ההכתרה של המלך, תוקעים כמו חצוצרה, תוקעים בשופר. זה מצווה מהתורה, אבל בפשט זו הסיבה. נתאר לעצמנו מעמד הכתרה של מלך. עשרות אלפי אנשים נמצאים באולם ענק. לפתע קם אדם, עומד על הכיסא, מתחיל לצעוק לכיוון המלך. אדוני המלך, אין לי עבודה, אני מבקש שתסדר לי פרנסה. יבוא השומרים, יקחו אותו, יוציאו אותו החוצה. הוא יגיד להם, מה לא בסדר? אסור לבקש מהמלך? אפשר לבקש, אבל לא עכשיו. עכשיו זה מעמד ההכתרה של המלך. זו הסיבה שכעיקרון, ביום ראש השנה בתפילה, כמעט לא מבקשים כלום על עצמנו. אלא רק מבקשים שמלכות השם תהיה בעולם. כי עכשיו זו הכתרה. אבל מצד שני זה יום של דין, הוא דן אותנו. אז לא נבקש. לכן, מה אנחנו עושים? נתאר לעצמנו, נחזור לסיפור של הכתרת המלך עם עשרות אלפי אנשים. קם אדם, עומד על הכיסא, אבל הוא לא אומר למלך, תן לי פרנסה, אני מובטל, אין לי עבודה. הוא אומר למלך, אדוני המלך, אני גר באזור, שם בסוף המדינה, לא כל כך מכירים את גדולתו של המלך כמו שאני מכיר. ולא יודעים עד כמה המלך שזכינו לו, המלך טוב שדואג לכל האזרחים, ואני רוצה לפרסם את שמך באזור שם. אני רוצה להפוך את כל האזרחים שיהיו יותר נאמנים של המלך. אני רוצה, יש שם פשע ונוער שעושה שטויות, אני רוצה להוביל אותם לכיוון טוב שיתנהלו על פי חוקי המלך. וכדי שאוכל לבטא את האהבה שלי כלפי המלך, אני מבקש שהמלך יעזור לי, ואז הוא מבקש בקשות. כאן כבר מתייחסים אליו אחרת. למה? כי הוא לא פנה לבקש מתוך אינטרס אישי שלו, אלא הוא רוצה יותר לראות בגדולת המלך. הוא אוהב את המלך ורוצה לפרסם את שמו של המלך, ולכן הוא מבקש שהמלך יעזור לו. זו הסיבה שאנחנו מבקשים בראש השנה, זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, כותבנו בספר חיים, למענך אלוהים חיים. מה זה למענך? בשביל מה אנחנו מבקשים את כל זה? למענך, בשבילך. שעל ידי שתיתן לנו חיים, תיתן לנו פרנסה, תיתן לנו בריאות, אנחנו נוכל יותר לעשות את רצונך בלבב שלם. אם אדם יהיה חולה, יכול ללכת לשיעורי תורה, הוא מוטרד. אם יהיו לו קשיים של פרנסה, הוא יכול לתת צדקה? אין לו. מבקשים מהקדוש ברוך הוא, תן לנו בריאות, תן לנו שפע, תן לנו הכל, למענך אלוקים חיים. את זה כן אפשר לבקש. וזו הסיבה שאומרים בלשון רבים, זוכרנו לחיים, לא רק זוכרני, לא רק אני, אלא את כל עם ישראל. כי בברכות השבח אסור לבקש על האדם הפרטי, אבל מותר לבקש על כל הציבור בברכות השבח. למה? כי זה שבחו של המלך שכל העם צריכים אותו. גדולתו של המלך באה לידי ביטוי בכך שכל העם צריכים אותו. לכן כשאומרים בלשון רבים בתוך דברי השבח, זוכרנו לחיים, אז באמת מקבלים את מה שמגיע לאדם, מה שקדוש ברוך הוא רוצה לתת לו, על פי בקשתו של האדם שרוצה לגדל ולקדש את שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. הסדר שם, בתחילה אומרים זוכרנו לחיים, אחר כך מוסיפים, עולים מדרגה בבקשה, אחר כך עולים עוד מדרגה, וכתוב לחיים טובים כל בני בריתך, ובסוף אומרים, ובספר חיים ברכה ושלום ופרנסה טובה, ניזכר וניכתב.
את זה הסבירו שזה מידה דרך ארץ, שמבקשים מהקדוש ברוך הוא, לא מיד מבקשים הכל ביחד. משל למה הדבר דומה? אדם עני, שהוא רעב מאוד, רוצה לאכול, אבל לא נעים לו לבקש ארוחה. נקש בדלת של אדם עשיר, הוא פתח את הדלת, אומר לו, תסלח לי, אפשר לקבל שתי פרוסות לחם? טוב, מה הבעיה? נתן לו שתי פרוסות לחם. תודה רבה, אני מאוד מודה לך, יש לך לב זהב, לב טוב. רק לפני שאני יוצא, אתה יודע, לחם לבד זה קצת קשה לי לעיסה. תוכל גם להוסיף לי איזה משהו שאוכל למרוח עליו, שקצת נקבל טעם באוכל. טוב, הביא לו ממרח. אני מאוד מודה לך, יש לך לב טוב, יש לך לב זהב. אם תוכל לצרף גם ירק, זה מאוד יעזור לי. טוב, מביא לו גם ירק. תשמע, התייבשתי לחלוטין, קצת מים אפשר לקבל. בסוף אוכל ארוחה כמו שהוא רוצה. ככה מבקשים מהקדוש ברוך הוא, אנחנו לא מחזיקים מעצמנו שיש לנו הרבה זכויות לבקש הכל מההתחלה. לכן בתחילה מבקשים זוכרנו לחיים. מבקשים מהקדוש ברוך הוא, תן לנו רק חיים, לא ביקשנו יותר, חיים לא מגיע. עניין בסיסי, קצת חיים שייתן. אחרי שמבקשים חיים, עולים מדרגה. וכתוב לחיים טובים כל בני בריתך. רוצים שהחיים יהיו טובים, לא סתם חיים. קיבלנו. ובספר חיים, ברכה ושלום, פרנסה טובה, ישועות, ונבקשים כבר הכל, שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו הכל בשפע, כך מסיימים את התפילה. נסיים בברכה, שהשם ייתן שנה טובה ומבורכת לכל בית ישראל, לכל הציבור שנמצא איתנו כאן, לכל הצופים, חיילי ישראל, שהשם ישמור אותם בכל מקום שהם, שנזכה במהרה לגאולה שלמה, אמן ואמן. תודה רבה, כבוד הרב. Gracias.